מה אני אגיד לכם? החיים שלי דבש. אני לא קמה בחיים לפני 12. יש לי לימוזינה עם נהג פרטי. אני גאון אוטומטי ומתמחה בחישוב אחוזים. יש לי אולם קולנוע משלי שמחובר לVOD פרטי. אני כוכבת ענקית במחזות זמר בברודוויי. אני עובדת קשה על תקליט חדש. בסוף כל יום מחכים לי בבית עשרות כלבים מהממים. ולפני שאני הולכת לישון, אני מתפנקת בג'קוזי הפרטי שלי. נשמע כמו חלום, נכון? טוב, אולי יום אחד כל זה יהפוך למציאות. ועד אז... אני אמשיך לריב עם אמא כשהיא מנסה להעיר אותי בבוקר. אלך לבית ספר כשאני מתה מהעייפות ועוד ברגל. למד מתמטיקה. אפילו שברור לי שחוץ מלחשב כמה ירד לי החודש בוויזה, אני לעולם לא אשתמש בזה. אמשיך לחפש מה לראות בVOD, ברבע השעה היחידה שיש לי ביום העמוס. אמשיך לרקוד ולהופיע. אמשיך לשיר ולרגש. כזמן עוצר, אף נשרף מסך השן. אהיה לאינן, שרוף ירח שוט על ענן. אשתולל עם טוטי ועם בובה שלי. ואני אוהב רק אותה. והבילוי הרומנטי היחידי שלי יהיה לריב עם רום שיצא מהמקלחת. נו רום, צא! אבל היי, אני רק בת 12, אז יש לי עוד זמן. Let's get excited!